אנחנו היום כאן בעמק התכלת בצפת. אין מקום טוב יותר מלדבר על פריחה והתחדשות יותר מאשר המקום המדהים הזה. ואם הצלם המתוק שלנו יעשה פה עבודה טובה, אולי אפילו תצליחו לקבל קצת מהאווירה המדהימה. והנה אנחנו כבר רואים את הרב. חם. וואו, מדהים פה. הרב, למה רצית שנעצור מול העץ הזה? תשמע, בעיניי, העץ הזה, זה פשוט ספר אמונה. אני מסתכל על העצים האלה, תסתכל. אתה רואה את העלים האלה? הרי שבוע שעבר הם לא היו פה. שבועיים מקסימום, נכון? הכל היה פה יבש, לפני שבועיים לא היית רואה פה כלום. אז באמת שאלה, מה העץ הזה? יותר חי או יותר... יבש. לי הוא נראה יבש. תבוא לפה עוד שבועיים, תראה גם את, את הניצן הזה פורח. בעוד חודש הכל פה מלא פרחים ומלא פירות. ולמה זה כל כך מקסים? כי אתה יודע, עץ פורח כל שנה. אבל אנשים, זה לא לוקח להם שנה. שלפעמים אתה רואה אנשים, אני ראיתי, אתה בטוח גם ראית, אנשים שאתה רואה אותם בהתחלה, עץ יבש. ממש. ופתאום הם פורחים, ותורי פתאום חיות וזה. ולפעמים אני מרגיש את העבודה שלי כמו הרב, זה כמו הגנן הזה ש... ש... דואג להשקות גם כשנראה שהכל יבש. לגמרי, לגמרי. ואתה יודע, שאתה פה בגליל, אז אתה מרגיש את זה לא רק, נגיד, לאדם זה קורה פעם בחיים, כמה פעמים בחיים, אבל לעם זה קורה ככה היסטורית. סיפר לי פעם פה איזה אחד, צ'רקסי זקן. באתי לשאול אותו על קברי צדיקים וזה. ממה הוא התלהב? הוא אומר, אתה יודע, כשאני הייתי ילד פה, כל הגליל היה יבש. כלום, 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 כלום. ועכשיו הוא אומר לי, אתה לא מבין, העצים קורסים מהאפרסקים. לפני, הוא נגיד מדבר על 80, 90 שנה אחורה? משהו כזה. אבל ט"ו בשבט לא התחיל לפני 90 שנה. מה השתנה בין 90 שנה לבין היום? תשמע, לפני, כי קודם כל, יש כנראה איזה יחסי חיבור. נראה לנו כזה משונה, אדם ואדמה זה שני... זהו, האדמה היא אותה אדמה, נכון? הוא מדבר על אותה אדמה. הגשמים הם אותם גשמים. כנראה. אז מה השתנה בדרך? יש חיבור בלתי נתפס, בלתי נראה, בינינו לבין האדמה. כשאנחנו באים לאדמה, כאילו האדמה שמחה לקראתנו. בין עם ישראל האדמה, כי בני אדם היו גם לפני 90 שנה בישראל. ניסו. זאת אומרת, רוב המפות מראות שפה הכל היה שממה. בודדים פה, בודדים שם, בקושי חיים. פתאום הארץ הופכת להיות פורחת, סיפר לי פה אחד החקלאים, שפעם בא אליו מס הכנסה, ואמר לו, אתה מלבין הון. ואני מלבין הון? מה עשיתי כאילו? זאת אומרת, תראה, אתה דיווחת שמהפרדה שלך יצא 100 קילו אפרסקים, מהחלקה הזאת, לא יכול להיות. לפי הספרים, יכול להיות רק 80. אמרת לו, נו, ומה יצא באמת? 80 אומר, יעני, הלבנת או לא הלבנת? אבל היא לא באמת יצא 100. אז תראה להם. אמר להם, אני הולך להראות להם את זה. אני רוצה ברכה שלא אגיד שזייפתי, שהדבקתי את הפרסקים בעצים. זאת אומרת, יש פה פריחה מטורפת. יש פה קרמים שזוכים בפרס שנה אחר שנה. אדמה שאלפיים שנה לא צמח ממנה כלום, ממש כמו שאתה רואה אומרת, שממו על אויביכם יושבים בה, ופתאום האדמה פורחת, אחי, היא פורחת לקראתך מרוב שאוהבת אותך. אתה רואה את העלים האלה? זה לא סתם, זה דיבור, דיבור לעם ישראל, אוהבים אתכם. עד שבאת, ראיתי, יש פה גם פטריות. הנה, בוא תראה. אתה יודע, הפטריה הזאת היא בשונה מהעץ, היא לפני, נגיד כמה ימים לא הייתה פה. כן, היא בלי שורשים, היא כאילו מעל האדמה כזה, נכון? תפתיר באדמה. אבל גם היא לא תשאר פה הרבה. בעוד יום יומיים היא תהיה כמו הפטריה הזאת, תיגמר.
זה כתוב, קימי העץ ימי עמי, לא קימי הפטריה, פטריה ימי עמי. כי העץ הוא... צומח לאט. כן? ונצחי. עם ישראל זה כמו עץ, אתה מסתכל על העץ הזה, מה אם יש ככה? אתה לבין כמה עץ הזה? וואו, זה, אני מרגיש שעומד מולי איזה קשיש ששנים עליו. תסתכל, הוא חי. תראה תעלים. זה... חי ובועט. חי וצומח. חי וצומח. תראה, הענף הזה, זה... הפלא הוא, זה שכאילו, כל שנה הוא מוסיף עוד... שכבה, וכל שנה הוא יונק חיים מהאדמה, וכל שנה צומח, והוא בין 1,000 או 2,000 שנה, לא יודע. תראה, כשאני הייתי ילד, אני זוכר שאבא, הרב אליהו, לקח אותי לעץ כזה בחברון. שאלתי בן כמה עץ, אתה לא יודע, אמרו לי, אומרים שזה מזמן אברהם אבינו. ואברהם אבינו זה כמעט 4,000 שנה. אז אמרתי לו, זה עץ בין 4,000. ובן כמה... העלה הזה. אני אומר, יכול להיות אפילו שנה, כן. שנה, אבל אמרת שהעץ בין 4,000. אמרתי לו, העץ בין 4,000, הענף הזה בין 1,000, וזה בין שנה. אז שנה או 4,000? אמרתי, הוא שנה מתוך 4,000. אז הוא אומר לי, בין כמה אתה? אז אתה יודע, אני בין 10. אז הייתי. בן כמה אתה אומר לי? וכאילו גם אני בן 10 מתוך 4,000? זה, הסיפור הזה היה לפני 50 שנה בערך. אני עוד היום זוכר אותו. וואו, יש לזה... זה כאילו, לא כאילו, זאת משמעות של למעשה כל אחד מאיתנו. הוא כמו ענף בעץ גדול של אלפי שנים. זאת אומרת, כל אחד מאיתנו יש בו את ההווה שלו, שהוא כביכול תחום בזמן קצר, אבל הוא חלק ממשהו הרבה יותר גדול, כמו העץ הזה שיש לו רזומה של אלפי שנים. אז איזה יציבות נותן לכל אדם? כן. פתאום הוא מבין שהוא... יש מאחוריו גב, מה שנקרא. ושורשים. ותחשוב, לאיפה השורשים האלה מגיעים? אלפי שנים כבר הם... תן איזה שורשים, איזה כוח זה נותן לכל אחד? וכוח התחדשות, אתה יודע כמה פעמים העץ הזה התחדש? כל שנה הוא מתחדש. כמה פעמים הוא גם היה נראה לא חי? בטח. כמה פעמים התייאשו ממנו. אולי רצו לעשות ממנו, אני יודע, מנגל? כלום. הנה הוא חי. כמה אנשים, כמה עמים עברו פה ואינם והעץ הזה חי. כי ימי העץ, ימי עמי. הרב, אני לא יודע אם אתה חווה את זה כמוני, אבל לי מרגיש בשנים האחרונות, וכשאני אומר בשנים האחרונות אני מדבר על אולי עשרות שנים אפילו, אבל מעין התחדשות, התעוררות סביב ט"ו בשבט, חג שהרגיש לי אפילו לפעמים זניח בתור ילד, אין מה להשוות אותו לתשרי אלול, פתאום ט"ו בשבט מתחיל להיות סביבו איזה מעין מסע נטיעות ובתי ספר וכו'. איפה החג הזה היה גנוז? אני אספר לך, כשאני הייתי ילד, אבא, עליו השלום, היה עושה איתנו כל ט"ו בשבט, כזה סדר ט"ו בשבט. ולמחרת הייתי בא לבית ספר עם השקית. מהפירות היבשים של אתמול. בדיוק. אמרו לי, מה זה? אמרתי, סדר ט"ו בשבט. אמרו לי, מה זה סדר ט"ו בשבט? אבל הייתי מחלק להם, אני יודע, צימוקים וחרובים. אספר להם, היית היחידי בכיתה, שהבית שלו עושה סדר ט"ו בשבט. לימים אני חושב שיש חוברות סדר ט"ו בשבט, עשרות. אני גם הוצאתי פעם אחת. אז מה, זה התחדשות של השנים האחרונות? איך עשו את ט"ו בשבט לפני 100 שנה? יש סדר ט"ו בשבט שכתבו אותו כבר מתקופת האריז"ל, לפני 500 שנה. כי הם הראשונים שהיו בארץ ישראל. לפני 500 שנה מי ישב פה בארץ? היו פה בכל הארץ אולי 1,000 יהודים. ורוב מוחלט של העם היה בגלות. מבחינתם התחדשות הארץ זה היה מושג ארטילאי. רק מי שגר פה בצפת ובירושלים, אולי בחברון, הבין מה הכוונה התחדשות, כי זה...
וזה אכפת לו. אתה יודע מה? פה אתה רואה התחדשות, אתה מתחדש יחד עם ה... כן? תתחדש כנשר מאורייכי. אבל מי שבחוץ לארץ רואה את הדברים, זה פחות נוגע אליו. אז פה אנשים עלו לפה, הם התחדשו, הם רואים את הכל מתחדש, זה מתחבר. אתה יודע, אנחנו מתחילת הפרק הנוכחי מדברים על התחדשות, התחדשות, אבל למעט המקום המדהים הזה, בכל מקום שנלך עכשיו ונראה עצים בט"ו בשבט, הם מרומים. מה ההתחדשות בזה? זה נראה גבייה. מה ההתחדשות בוא נדבר באביב, בוא ניפגש באביב. אז אני אבין, כשתדבר איתי על התחדשות, אני אבין מה זה התחדשות. חכמנו אמרו שט"ו בשבט זה עליית השרף באילנות. זאת אומרת, זה לא הפריחה, זה התהליך הפנימי שקורה בתוך האילן, שאתה לא רואה אותו, רק אולי בשקדים אתה רואה אותו, אבל ברוב האילנות אתה פשוט לא רואה כלום, אתה רואה את הניצנים, אתה מתבונן טוב, אבל זה העיקר, כי הפירות זה התוצר. התהליך של הצמיחה, זה הדבר המרכזי. אבל זה קצת קשה, אתה כאילו למעשה מבקש לציין חג, בלי לחוש אותו, כאילו הכל ערום, עדיין לא בשיא תפארתו. זה כמו להגיד לך לכוון על תפוח, אבל בלי להחזיק אותו. אז זה לא, ט"ו בשבט זה לא ממש חג, נכון? זה לא ממש חג, זה יום... אז אולי זה קצת עונה באמת על... זה לא, אבל זה יום שבו, נגיד הבן איש חי אומר, זה הזמן שאתה צריך להתפלל פה על האתרוג, או על פירות האילן. כי עכשיו באמת נקבע התחדשות האילנות. אז אם אתה רוצה לבקש לך אתרוג טוב, יפה בסוכות... תכוון עליו עכשיו. עכשיו, תברך. זה בכלל אולי רעיון שלם של ט"ו בשבט, של... העתיד מתחיל היום. ממש. זאת אומרת, כל ההכנה בכלל בחיים, נראה לי, היא משהו שלא מגיע בפתאומיות. זה כמו שאתה אומר, המקדש מתחיל היום. אין מקדש, כן, אבל אם אתה רוצה שיהיה לך מקדש, עכשיו תצמח, תאמין בפוטנציאל שקיים בפנים, תשקה אותו, תדשן אותו למרות שאתה לא רואה שום דבר, כי אם לא תעשה את זה עכשיו, בסוף לא יהיה לך פירות. אמרת לי לפני על אותו צ'רקסי שסיפר לך שלפני 100 שנה היה פה יבש. האם יש קשר בין הנוכחות שלנו כאן, הלאומית לאדמה, או שזה פשוט צירוף מקרים בוטני של באמת עם השנים הולך ונהיה פה ירוק והגשמים הם איכותיים יותר? תראה, התורה מדברת על זה מראש. אומרת לנו מפורש שכשלא היינו פה, הכל גופרית ומלח, שריפה כל ארצה, לא תזרע, לא תצמיח, לא יעלה בה כל עשב, כי מהפכת סדום ועמורה, אדמה וצבועים. וכך היה באמת. והתורה גם אומרת שכשתבואו לפה, ואתם, הרי ישראל, ענפיכם תיסעו, פריכם תיתנו, לעמי ישראל כי קרבו לבוא, וגם ראינו את זה. גם את זה וגם את זה. והצ'רקסי מעיד לך, הוא אומר לך, אני שהייתי פה לפני שבאתם... ממקור ראשון, מה שנקרא. כן. כך היה. כך היה, הכל פה היה מת, ועכשיו פה הכל חי. וזה הדדי, זאת אומרת, כמו שהאדמה מתחיה מזה שאנחנו מגיעים לארץ, גם אנחנו מתחיים כשאנחנו מפגשים עם האדמה הזאת. אנחנו זה רק ברמה הלאומית, או במפגש של כל אדם, אמא. זה שמעת לך מקודם ליד העץ. כשאני רואה את העץ פורח, אני מתחייה. ואני מקבל כוח גם לתת כוח למישהו אחר שאני רואה אותו ככה יבש. להגיד לו, אחי, יש לך יכולת, יש לך פוטנציאל, יש לך... אתה לא יודע כמה שאתה אלוף. דיברנו ברמה הלאומית על ההתחדשות של העם. ובאמת המשלת את זה בצורה יפה שאני חייב להודות שאף פעם לא חשבתי עליה. של כמו שט"ו בשבט הולך ומתחדש, ואנחנו גם זוכים לראות את הפריחה, ככה עם ישראל שחוזר לארצו פורח. אבל אנחנו יכולים בהחלט להגיד שזה גם ברמה האישית. זאת אומרת, גם האדם כשלעצמו חווה תקופות בחיים. ואולי יש איזה מסר בט"ו בשבט להתחדשות האישית של האדם. אנחנו מדברים רק ברמה הלאומית, אבל... איפה זה פוגש אותנו כפרט? בסוף אני כפרט רוצה לבוא ולהגיד מה
באלול לצורך העניין, קל לי מאוד להתחבר, כי אני יודע, אני והתפילות שלי. איזה נקודה בט"ו בשבט אני יכול לבוא להגיד, אני כבן אדם פרטי לוקח אותה אליי לחיים? להאמין שיש בך כוחות חיים. להאמין שיש לך חיות שיכולה לפרוץ, לפרוח, לתת פירות מתוקים. להאמין שאתה יכול לצמוח. אתה יודע, אני מאמין שאם היינו חיים בתודעה הזאת, היינו כמה מקומות יותר גבוהים. כי פגשתי אין סוף אנשים שאתה מסתכל, אתה רואה כמה כוחות יש להם. ושחוסר האמונה הזה מחבר אותם. אם רק היו מסתכלים על העץ, כשהוא יבש וכשהוא פורח, ועושים תמונת ראי על עצמם, הם מבינים שגם הם יכולים לפרוח. אם רק הייתה להם את האמונה הזאת, אחי, עם ישראל היה... זה מזכיר לי, בגינה של ההורים שלי, יש איזה עץ פיקוס כזה. שההורים שלי גרים בבית הזה כבר 20 ומשהו שנים, והם נטעו אותו מהיום הראשון. בשלב מסוים הוא קיבל את התחושה שהוא מת, כאילו הכל נבל בו. וזה אמנם לא לקח אפילו שנה אחת, אבל אבא שלי ממש הרגשתי שהוא לקח את זה כפרויקט, הוא פשוט האמין בו. הפך את האדמה סביבו, נטע, הביא זיבול מפה, הביא זיבול משם, לא הלך כל שנה. אני זוכר שנה שעברה הוא נכנס יום אחד בהתרגשות, וקרא לאמא שלי, בואי את חייבת לראות. אמרתי, מה הוא רואה בחוץ? הייתי בבית באותו רגע. והוא מוציא אותה החוצה, והוא אומר לה, תראי. ואמא שלי מסתכלת, אומרת, וואו, אני לא הבנתי, לא ידעתי ששנים הם מלווים את הדבר הזה. אבל זה ממש מתחבר למה שאתה מספר. הוא כל כך השקיע בדבר הזה, נקרא לזה אפילו כמו שאתה אומר, הוא האמין ביכולות של הדבר הזה לחזור ולחיות. וזה ממש מרגש מה שאתה אומר. אם אנחנו נאמין במה שאנחנו מאמינים בחיצוניות אלינו, אם נאמין ככה גם בפנימיות שלנו עצמנו, אולי באמת גם נזכה לראות פריחות אישיות. אתה יודע, זה לא במקרה, חכמנו קראו לסדר זרעים אמונה. למה? שהאדם מאמין בחי העולמים וזורע. זאת אומרת, כל תהליך זה אמונה. זאת אומרת שהזורעים בדמעה ברינה יקצורו, זה לאו דווקא ביטוי חומרי לתזרע, אלא תשקיע באמת בהשקעה, אתה גם תקצור ברינה יכולות אישיות. אתה יודע, מתי זה קורה? לפעמים אתה רואה בן אדם, אתה לוקח אותו לטבע כמו פה, לפני כן הוא היה עצוב, פתאום הוא מתחיל ככה לזקוף את הגב, פתאום הוא מתחיל לחייך. כאילו, מה קרה לך? כאילו, מה עשה, מה גרם לך להתחיל לחייך? זה שכתוב שהאדמה שרה, כן? אז ירננו עצי היער, יעלוז שדי וכל אשר בו. אז זה כמו שאדם נכנס לחתונה, נכנס עם פנים של לא יודע מה, ופתאום מתחיל לרקוד ולשמוח, נכון? כי כולם רוקדים, אז גם הוא יזכור. אותו דבר. אתה רואה את הכל פורח, אתה גם פורח. זאת אומרת, אם נצטרך לתת כותרת לראש השנה לאילנות, אז אם עד היום הייתי במעין תחושה שזה לאילן, אני בא לחגוג לו, אז אתה מחדש פה, עבורי לפחות, שגם הוא בא לחגוג לי. ממש. ממש כך. וכשמבינים את החיבור הזה, זה הכי מקסים שבעולם. אני פעם אמרתי למישהו, שכשאתה רואה את הכל פורח, אז זה לא רק שהאילן חוגג לך, זה אלוקים חוגג לך. אלוקים, אלוקים אוהב אותך. זה דרך הביטוי שלו, דרך האילן, לבוא ולהראות לך את זה... תהליך התחדשות אמוני קיים בכל אדם. אז כך כותב, פתח אליהו כתוב, שהקדוש ברוך הוא בתוך המציאות כמו החיות שבתוך האילן. החיות שהוא מביא בעולם זה כמו השרף שבתוך האילן. וזה... גם בנו, אנחנו אומרים, כי האדם עץ השדה. אז גם אתה, אם תתבונן פנימה, תרגיש את החיות האלוקית שמתחילה להצמיח אותך. השאלה היא, זה נכון תמיד מרגיש לי, השאלה אם בתתווה בשבט יש זמן סגולי לאדם הפרטי. בדיוק, בתתווה בשבט, אם אתה מתבונן בתוכך, אתה תרגיש את החיות האלוקית צומחת בקרבך. לכן אתה לא אומר, תחנון בט"ו בשבט. נכון, לא חשבתי על זה.
כי מצד אחד אנחנו לא אומרים תחנון בחג, מצד שני בא הרב וחידד שזה לא חג. מצד שלישי, הנה, אנחנו לא אומרים בו תחנון, זאת אומרת, כן, מילה לסיום הרב. תשמע, הברכה שאני הכי אוהב לברך, זה כמו שכתוב בתהילים, ולומר לבן אדם, תהיה כמו עץ שתול על פלגי מים, אשר פריו ייתן בעיתו, ועלה הוא לא ייבול, וכל אשר יעשה, יצליח. זאת אומרת, יש בנו את היכולת להיות ככה. יותר מזה, אני מתחבר אפילו למילה המאוד חזקה שאמרת בציטוט בעיתו. לפעמים יש את התחושה שאנחנו רוצים למהר עם התהליכים שלנו, כבר חלמנו להיות במקום מסוים, אבל אין לנו רגישות לתהליכים, לסבלנות. הנה העץ, כמו שפתחת ואמרת בתחילת הפרק, היית בא לפה לפני חודש, היית רואה עץ יבש. אבל לעץ הייתה את הסבלנות לאסוף ולאגור טיפה ועוד טיפה. אם אתה מסתכל על החיים של עם ישראל, אתה פשוט רואה את הצמיחה הזאת באופן פלא. פלא, פלא. הסבלנות. אז נברך גם את הצופים שלנו כאן לסבלנות. ולצמיחה. ולצמיחה. בעיתה ובזמנה. ט"ו בשבט שמח.